ריקוד זוגות שלי, שלימדתי לפני הרבה שנים בחוץ לארץ. שני בני הזוג, זה נקרא טרנטלה ישראלית, שני בני הזוג ברגל חיצונית, בין בשמאל בת בימין. לפנים, לאחור, אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, ואחת, שתיים, שלוש. וצ'ה, צ'ה, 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 הליכה רגילה, שלוש, ארבע. יד אל יד בין בחוץ. יד אל יד, מחייה, יד אל יד, מחייה. בין בחוץ, אני נותן את יד ימין ושמאל לאחור, בנות ימין לאחור, לאחור, מעל הראש שלי, וסיבוב מלא של הבת. כל החלק הזה חוזר שוב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אל הבנות צ'צ'ה, אל הבנים לאחור, לאחור, 2, מעל הראש, וסובב, ומסובב את הבת. נשאר באותה רגל, בין בשמאל בת בימין. אנחנו עושים פולקה 2, סיבוב במקום, ומיד נותן את יד ימין אל יד ימין של הבת. חוזר שוב. 1, 2, סיבוב כתף ימין, משקל יד מאחור, כורך, בלי להסתובב, בלי לסובב את הבת. עד שהבן נמצא במעגל החיצוני, וזה חוזר שוב. 1, 2, סיבוב סביב עצמך, יד ימין צ'צ'ה, יד שמאל צ'צ'ה, בלי לסובב, בן נכנס פנימה. סוף הריקוד, בלנס ובלנס, ואחד, שתיים, על קו המעגל, לפנים לאחור, הצידה וסגור. בסוף, יש לנו עוד סיבוב נוסף ביחד, לא רק אחד כזה, עוד אחד כזה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, לפנים לאחור, סובב את הבת, נשענת, הופ, וחוזר חזרה, טרנטלה ישראלית.